ועכשיו ברב בריח, דלתות כניסה ופנים בהצעה מיוחדת. בואו מבין היטב מה טראמפ דורש מאיתנו, איזה מחיר, איזו תמורה עבור הצהרת ירושלים שלו? את לא יודעת על זה. יכול להיות, אני לא יודעת על זה, ואני לא מתכוונת לדבר על משהו שהוא יכול להיות או אם. הרי גם נתניהו מבין שכל הסדר כזה...